היי, תודה שחזרתם. בסרטון הזה אני רוצה לדבר על הערך שלי ולמה בחרתי אותו. אני בדיוק לפני יציאה לעבודה, אז ככה אתם רואים אותי עם החולצה של העבודה. כל מיני כלבים עם הסקרב. אז ככה הערך שבחרתי הוא שוויון הזדמנויות. השוויון הזדמנויות שאני רוצה בעצם לקדם זה שוויון הזדמנויות בקבלה ללימודים גבוהים. אני חושבת שכרגע, מבחינת המיון, שהיא בעצם הפסיכומטרי, היא לא שווה. אני חושבת שלאנשים שיש יותר כסף, יכולים יותר להצליח בבחינה. זה לא בחינה שמשקפת איזשהו ידע, זו בחינה שלדעתי משקפת יותר מיומנות, למידה, אפילו גם לא יותר מהירות. אני חושבת ש... צריך להכניס אותה במסגרת הלימודים בכיתה י"ב שבאופן שווה כולם, גם אלה שאין להם כסף לעשות קורס פסיכומטרי יוכלו ללמוד לבחינה הזאת ואז לכולם תהיה איזושהי כניסה שווה אחרי שהם מסיימים ללמוד, כולם עשו פסיכומטרי כבר בכיתה י"ב וזה לא משהו שיגביל אותם או יבזבז להם את הזמן אחרי שהם השתחררו מהצבא. בנוסף אני חושבת שבכל שנה אחוז מסוים מהמקומות שיש לכל תואר ותואר אמור להתפנות לאנשים שיעברו ויתקבלו על תנאי או על מכינה, לתת הזדמנויות לאנשים שלא היה להם כסף לעשות קורס ולאנשים שבחינת הפסיכומטר שלהם נמוכה אבל הם מאמינים בעצמם והם חושבים שהם יכולים להצליח, שיפנו את האחוז הזה, המסוים הזה, לאנשים שיכנסו דרך מכינה. אני חושבת שזה משהו שהוא מגיע לכולם, ואם אהבתם והתחברתם לערך שלי, אשמח אם תצביעו לי. אז תודה רבה לכם.